בפיינל פור ב-2014, מכבי אלקטרה תל אביב נגד צסקה מוסקבה. היפן מבחוץ מאחדים משחק אוחיון, ננסה ללכת כל הדרך, שם את הגבור בפי צה נהדר של יובב אוחיון, דודושיש יורד ופוגע לשלוש עם עבירה שנייה של סופו. חייבים עצירה, חייבים עצירה, וזה סל. מי לוקח את זה? בלו, בלו, יורד, פוגע בשלוש. 15-3 לשוק. עיבוד כדור. עיבוד כדור. דבי סמית כל הדרך. הכדור בגול.